השמחות. סליחה. היום אבל. הבנו, זהו, זכיתם. תגידי לי מה את מכוונת, השתיקה שלך רועמת, אותי תקשיב היום. תגידי לי מה את מתעממת, תגידי טוב או לא טוב, תגידי משהו. מזל שיש את סופי, התשיך וכרוב איזה יופי, גורמת להרגיש כמו הום. תגידי כי אולי נכון, רגע, זה לחן עממי? בקבוק חם יכול להיות. תגידי אינה מכוונת, הפרידה מהחניה כואבת, איזה יום עצוב. הכביש פה הוא קצת כמו מלכודת, פנצ'ה שמנצח על המזמורת, איזה גבר הוא. תגידי כמעט שכחתי מה זה ימין כמו שלימדו אותי, האלופה בשמאל. תגידי כי אולי נכון לא לפתח ציפיות, אוטובוס בעליות. תגידי אוטומט מתכננת עם הכדור שאת נותנת, הספורט מתמכר. שוב הילד מבקשת את השקט בחיוך אוהב.